ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כיום בעזרת השם נבוא ונדבר על אחד הדברים הנפלאים שקרו לאחרונה. מה זאת אומרת לאחרונה? ממש לפני פחות מ-24 שעות. הדבר הזה בעצם ייתן לנו אינדיקציה כללית לכל חיי העולם הזה, לכל ענייני העולם הזה, איך לבוא ולהתבונן, איך לבוא ולחיות, איך לבוא ולשרוד בכל החיים, בכלל החיים הללו, בצורה הטובה, בצורה הנפלאה ביותר. ואשרי האדם שיזכה לבוא וללכת ולהתנהל בדבר הזה, בצורה הזאת. כי בעצם הנקודה הזאת, הדבר הזה, יש בה כוח אלוקי לבוא ולסדר את הבעיות של האדם. הרי אין אדם שאין לו בעיות, אין אדם שאין לו אויבים, אין אדם שאין לו צרות, אין אדם שאין לו הפרעות. וכשבן אדם בא ומגלה את הסוד האלוקי הזה, פתאום העניינים מסתדרים. פתאום הכל הופך מרע לטוב, מצרות לברכות, עד כדי כך שאפילו אדם שאין סיכוי בחיים, שאי פעם היה בכלל מתחבר ליהודים, פתאום הוא מחליט להתחבר. במה דברים אמורים? מי שעוקב אחרי ידידי הרב ירון ראובן וארגון בעזרת השם יודע שהוא באופן פרטי, בכללות הארגון, באופן כללי, לקח על עצמו משהו מאוד קשה. לבוא ולעמוד בפרץ. אנחנו אומרים אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ. לבוא ולעמוד בפרץ כנגד כל מיני רעות חולות שלצערנו מנסים לבוא ולהכניס את זה לתוך עמנו. אחת הרעות לאחרונה שבאו ודיברו על זה באופן מאוד מאוד חזק, היה הרעה הנוראה של הלוואה בריבית גבוהה לגויים. איסור הלוואה בריבית כידוע נאמר בתורה, לנוכרי תשיך, לאחיך לא תשיך. אבל באו אנשים ואמרו, לנוכרי תשאיר, אז תקרא אותו לגמרי. אז באנו וכתבנו על זה תשובה ארוכה, וכמובן בעצתו ובבקשתו של הרב ירון, ובכל הנושא הזה לבוא ולהסביר למה הדבר הזה הוא בעיה הלכתית, בעיה מוסרית, למה הדבר הזה יכול לגרום צרות לעם ישראל, למה הדבר הזה בעצם יכול לגרום אין ספור בעיות, כמו שהערכנו בזה. גם ברוך השם, זה כיום מודפס כבר בספר, בעשרות אלפי עותקים, ומופץ ויופץ בשבועות הקרובים. אבל אחרי שהרב ירון בא ודיבר על הדבר הזה, על העניין הזה, התחילו להתקיף אותו. התחילו להתקיף אותו, מכל מיני גורמים. ההתקפות היו כל כך חזקות, בצורה כל כך חזיתית, עד כדי כך שבאו והעלילו עליו לא פחות שהוא בעצם מעודד אנטישמיות. לא פחות. מה זאת אומרת? מה הוא שייך לאנטישמיות? פשוט. אמרו לו, מכיוון שאתה בא ואתה אומר שזה לא טוב שהיהודים יבואו ויעשו ריבית כזאת, שהיהודים יבואו ויתנהלו ויתנהגו בצורה כזאת, אז אתה בעצם בא ומספר גויים כביכול, כאילו הם לא יודעים. אתה כאילו בא ומספר לגויים על הבעיות של היהודים, ואת הבעיה, כמו מוסר, וכל מיני שטויות אחרות שבאו ואמרו, אבל פישהו מעולם לא הלך ודיבר עם זה לגויים. אלא מה? הוא בא ומוסר שיעור באינטרנט, והאינטרנט הוא נחלת הכלל, אז אין מה לעשות. אבל ככה היה. ובאו ואמרו לו, אתה גורם לסיבה של השנאה, ועד כדי כך, היו כאלה שהפיצו את הסרטונים הללו בכל מיני מקומות ששייכים לתחנות של טרוריסטים, לתחנות של שונאי ישראל, ואמרו לה, הנה, תראה מה הם מפיצים על עם ישראל. זאת אומרת, במקום לבוא וללמוד שיש אחד שהוא גיבור לעמוד בפרץ, באו וניסו ללמוד הפוך. אבל יש לנו הבטחה. מה ההבטחה אומרת? ספר משלי אומר שלמה המלך דבר מופלא. הדבר שמבטיח לנו שלמה המלך הוא בעצם הבטחה אלוקית, שאי אפשר לבוא ולעמוד בהבטחה הזאת
ללא הבנה מקסימלית שבעצם ההבטחה הזאת היא הבטחה אלוקית. ונסביר. הרי לבוא ולמשל לשלוט על אנשים. לשלוט על אנשים זה אחד הדברים הקשים ביותר. למה? כי במיוחד אם זה אנשים שחכמים, שכל אחד יש לו את הדעות משלו, כל אחד יש לו חיים משלו, כל אחד הוא בעצם מחליט על עצמו. לבוא ולהתנהל ולשלוט, או לא משנה מה, אפילו לבוא ולהגיד להם איזה חוק. אתם רואים עכשיו, רוצים לבוא ולהעביר כל מיני חוקים במדינה, אתם רואים מה קורה. השמאל, אנרכיסטים, בלאגנים, דיברנו על זה כמה וכמה שיעורים. היה מצב קטסטרופלי עד כדי כך, שאפילו האנשים שהכי תמכו בכל מיני צעדים, בכל מיני חוקים, החליטו לבוא ולהפסיק את הכל, חוזרים בהם, פורום קהלת, מחליטים, נגמר, אנחנו לא רוצים להיות חתומים על הדבר הזה, וכו' וכו'. לא משנה מה הסיבות, כלכליות, רוחניות, גשמיות, תירוצים, כאילו בגלל אהבת חינם, לא משנה מה. אבל מכל מקום, זה המצב, זה מה שנהיה. עכשיו בואו נתבונן מה קורה פה. להפוך שונא לאוהב, זה אחד הדברים הקשים ביותר. קשה מאוד שבן אדם שהוא באמת שונא, פתאום יהפך לאוהב. אבל, אומר שלמה המלך בספרו, משלי, שגם הוא נאמר ברוח הקודש, ספר משלי, פרק ט"ז, פסוק ז', ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. לא פחות. אם השם ירצה את המעשים שלך, אז אפילו האויבים שלך. מה זה אויבים? מי זה אויבים? תכף נשמע. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אפילו האויבים הנוראים, אפילו האויבים הקשים ביותר, הקדוש ברוך הוא ישלים. מה ההיגיון? איך יכול להיות? אין היגיון. זה משהו אלוקי, אלוקים יסדר לך את החיים. למרות כל הבעיות, למרות כל העניינים, אלוקים יסדר לך את החיים. זאת הבטחת הכתובים. האם יש יותר אויבים מהנאצים לעמנו? הרבה אנשים חושבים שהנאצים זהו, פסקו לפני, בסיום המלחמה. עד היום יש תנועה נאצית ונאו-נאצית שבעצם באה וכל הזמן מזכירה את היטלר, סוגדת להיטלר, מעריצים אותו, מחכים את הנהגותיו, מדברים על השמדת היהודים ועוד ועוד. ובעצם הנקודה הזאת היא כואבת מאוד, כיוון שלא רק זה שהם לא מוכנים לבוא ולהתנצל על העבר, אלא יש להם עוד קבלה על העתיד. להרוג יהודים, זה הדרך. כדי שנאצי יהפך לאוהב יהודים, צריך שיהיה משהו מיוחד. אבל כאן זה קרה. אתם זוכרים שדיברתי איתכם על הריבית גבוהה לגויים? זה נקרא באנגלית cash advance. מה קרה עכשיו? בדיוק הדבר הזה קרה. נאצי אחד, יושב לו אי שם, בעולם, איך שהוא נולד, הוא נולד לשנאת יהודים. בחלב שהוא ינק מאמו, ינק שנאה ליהודים. הוא היה אנטישמי, מעולם הוא לא חשב שום דבר טוב על יהודים, רק רע. כמה הם רעים, כמה הם מושחתים, כמה טוב היה בעולם אם הם לא היו בעולם. וזה התרבות שלו, ככה הוא גדל, וככה הוא הגיע לעולם המושגים שלו, ככה הוא בנה את עולם המושגים שלו בצורה כזאת מעוותת, וככה הוא חי עד גיל הבגרות, גיל הבחרות, עד שחי עם משפחה. ובעצם אותו נאצי, אחד הפעמים, הוא מקבל סרטון קצר, קליפ קצר. מה אומר הקליפ? הקליפ שם אומר את דברי התורה שהרב ירון מזכיר על הנושא הזה של הריבית גבוהה לגויים. בהתחלה הוא לא הבין כל כך, כי חתכו את הקליפ כנראה לא בצורה טובה, ובעצם הקליפ בהתחלה אמר על ריבית, והוא חשב שכאילו הוא מתגאה בזה. מה איך יכול להיות? מה יהודי מתגאה בדבר הזה? אתה מתגאה בזה שאתה חונק גויים ומלווה להם בריבית? אבל ככה הוא חשב, אז הוא חיפש את הסרטון המקורי. כשהוא מצא את הסרטון המקורי, הוא ישב מרותק במשך קרוב לשלוש שעות. שם בשלוש שעות הללו הוא גילה משהו שאולם לא גילה. הוא גילה שהיהודים הם בני אדם. הוא גילה שהיהודים יש להם רגשות. הוא גילה שהיהודים הם לא חיות. לא צריך להרוג אותם.
הוא גילה שהרגש האנושי שיש לה, לכל המין האנושי, יש לה יהודים והרבה. כל מה שבאו ולימדו אותו על שנאת יהודים, על שנאת זרים, במיוחד עבריים, התפוצץ ברגע אחד כשהוא שמע את השיעור הזה, המדהים, כמה רב בישראל, פופולרי מאוד, יש לו מאות אלפים ששומעים אותו בעולם, מקדיש מלחמת חורמה עם אותם אנשים שהחליטו לבוא ולהמלל ולמסכן משפחות גויים. ומראה את התוקף ההלכתי, את התוקף האיסורי, כמה שנאת ישראל, כמה אנטישמיות, כמה אין ספור דברים יכולים לבוא ולהגיע מהדבר הזה. ולכן ידידי ואהובי, כל אותם השונאים וכל אותם המתנגדים שבתחילת הדרך באו ולהגו, באו וביזו, באו ודיברו בצורה רעה כנגד הרעיון הזה, ובאו ואמרו, כן, אתה גורם ואתה עושה, פה התבדתה. טענתם, התבדו טענותיהם, ופתאום התגלה שדווקא הרעיון הזה, דווקא הדבר הזה, בא וגרם לאהבת ישראל. ולא רק זה, אומר אותו נאצי, מהיום אני שומע לכל השיעורים שלך. ומסתבר מאוד שגם הוא התגייר במשך הזמן. לא שאנחנו מעודדים את הגירים, אבל... ומילא, ששומע את השיעורים שלו, מבין שהאמת יש רק אחת. והוא יפיץ אותם, הוא יזכה את הרבים. בעזרת השם אנחנו נפרסם את ההתכתבות איתו, בעזרת השם בימים האחרונים. והנקודה הזאת, ידידי ואהובי, מראה לנו את מה שהטור, רבי יעקב בעל הטורים, לפני כ-750 שנה, בא וכותב לנו דבר נפלא. ואל יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. זאת אומרת, אם אתה עובד את השם, אתה חושב שצריך לדבר על משהו, אתה חושב שיש משהו. אתה בודק את זה עם גדולי ישראל, שזה באמת נראה, שבאמת צריך, שבאמת זה בסדר, שבאמת זה, יש פה בעיה שצריך להטריע עליה. אתה לא אומר, אתה יודע מה, אני אתן את זה לאחרים, אני אזכה את האחרים. לא, אתה לוקח. הכי קל לבוא ולהגיד, אחרים יעשו, אחרים יעשו. כי אתה מתבייש, כי אתה לא נעים. ואל יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. ואדם שעושה את זה, כמה חסד, כמה נפלא. כמה קדושה מוריד על עצמו, מוריד על סובביו, מוריד על שאר הדברים, כל הנלווים אליו. וזו בדיוק הנקודה. כשנאצי, נאצי, אמיתי, נהפך לאוהב ישראל, זה יכול להיות אך ורק בכוח הקדושה, בכוח התורה, בכוח האמונה האמיתית, שכשאתה יודע שזה מה שצריך לעשות, אתה עושה אותו עד הסוף. זה אחד הרעיונות שרציתי לבוא ולחלוק איתכם כאן הערב בשיעור הקבוע שלנו, אקטואליה ויהדות, ואין דבר יותר אקטואלי מזה, מכיוון שבעידן של היום, שהיום היה כמה פיגועים ואתמול וכל מיני אסונות וכל מיני דברים, שואלים איך אפשר להרבות אהבת ישראל? לא רק בינינו לבין עצמנו, אלא גם בינינו לעולם. כשיכירו וידעו כל העולם את החוקים והמשפטים של היהודים, כמה הם חכמים, כמה הם נבונים, כמה הם אוהבי אדם, כמה הם נגד מלחמות. אומר דוד המלך, אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. כמה בעצם אדם שהולך לפי היהדות, לפי התורה, הוא שמור מכל היזק, הוא שמור מכל בעיה, היא שמורה מכל צרה. ואם האדם בא וחושב על כל ההנהגות של התורה, הוא מגלה את הכוח האלוקי התמול בהם, ואיך החיים שלו נהיים מאושרים. למי שיש שאלות, בבקשה. יש כאן שאלה לגבי קרבת השם. לזכות לקרבת השם צריך לעבוד. צריך לעבוד קצת. לזכות לקרבת השם צריך לבוא ולהתגבר על עניינים של עבירות, צריך לבוא ולעשות מצוות, ועל ידי זה ביחד זוכים לקרבת השם. ברצון שנזכה, קרבת השם לי טוב, איך אומר הפסוק, קרבת השם לי טוב. אז לילה טוב ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, מי שיש לו עוד שאלות יכול לשלוח בפרטי, שיהיה לכולם בשורות טובות וכל טוב.